אני הנני בן מלך עשוי מאבנים טובות, נזר הבריאה. אני הנני אור שאינו משתנה, למרות ועל אף כל השינויים כולם. אני הנני. אני הנני חיים, מזור לכל חי, ער ומאיר וקורן, יפה תואר וטוהר, מפעים מחוץ ומפנים. אני הנני. אני הנני חסר צורה, רב תצורות ומופעים, דינמי, נעלם ונראה, גלוי לכל הרואה, בסוד הוויה. אני הנני חלק מגוף אחד בלב אחד, פועם, רוטט, מרחב אינסופי מאוחד, חדווה מפוקחת, מהות נוכחת. אני הנני. אני הנני שופר, מרכבה, צינור אהבה, טהור וזך, שופע ומשפיע, שמחה טהורה. אני הנני. אני הנני ההולך בדרך, מממש היותי בן מלך, נזר הבריאה, עשוי מאבנים טובות, רבות הסגולות, זוהרות ומתגלות. אני הנני. אני הנני רואה, מבחין, נושם, שלם, בהבנה צלולה, בענווה מלאה, יודע טבעי המקורי, אמת הנני, אהבה הווייתי, חירות חרות, מחויב לגלותו במציאות. בן חורין בשירותך, עבור הברואים כולם. ניצוץ חיים טוב ומיטיב בצלמו ובדמותו, נאמן למקור, מחיה ומחיה. סגולותיי נטולות פניות, נטייתי הטבעית דרך הישר, שופע טוב וחסד, רחמים ועדנה, מארג זך ומצוחצח, עוצמתי גמיש יציב ורח, בתואם לנדרש, בהרגש הזולת. אני הנני בן מלך. והנה אנו כולנו כאן לפניך, 144,000, 12 השבטים במכפלת 12 קרני התדר. נדרשנו ונקרנו בעת רצון זו, לה הוכשרנו עידנים, התקבצנו ובאנו לעשות מלאכתנו נאמנה. ידינו פרוסות אל מרחבי רקיע, על מצחנו חקוק שמך המבורך. בטוהר לב וברוח נכון, מוכנים ומזומנים, מוכנות ומזומנות, בענווה מלאה. תודעת עבדי הזמן מתפוגגת ואיננה. ריבוי המחלוקת והפירוד נסתיימו. עבדי השם זוהרים בנוכחותם, מלווים בקדושה ומודרכים בתודעת משה רבנו. בהודיית אין קץ, נמשקים לעוצמת האחדות הבלתי ניתנת לחדירה. זו המנצחת בשרביט הניצוח, במטה החיים. מבורכים אנו, בניך ובנותיך, זיכיתנו ברחמך הגדולים, מלך חי וקיים. מה רבו מעשיך, שיר חדש נשיר עליך, הלליה. בבית אלוהים נהלך ברגש, זמן גאולה, תודה יה, שמחה גדולה.